אדוני ראש הממשלה, אני רוצה לשאול אותך בבקשה על אחד מההוצאות התקציביות הגדולות של השנה האחרונה, וזה עסקת הספינות. אדוני, חתמת עסקת ספינות עם ארגון וחברה שנקראת אבו דאבי מאר, שאנשיך הגיעו אליה ב-2015 ווידאו שישנו את שמה לג'רמן נייבל יארדס. בין בעלי המניות שלה, תשמעו אתם חברי הקואליציה, נמצא שר הביטחון הלבנוני, תקשיב, שר הביטחון הלבנוני, אותו שר ביטחון שעשה עסקאות והיה אחראי לעסקאות גם עם נסראללה וחיזבאללה וגם עם רוחני ואיראן. איתם עשיתם את העסקה. שלושה אנשים הגיעו כדי לוודא ששם המספנה ישונה מאבו דאבי מאר לג'רמן נייבל יארדס. האנשים האלה קשורים אליך, אדוני ראש הממשלה. יש פה עסקה שעולה ממנה ריח רע של שחיתות, ריח רע של שחיתות, וכל מי שרוצה לראות את בעלי המניות בחברה שרשומה בלבנון וחברה שרשומה באנגליה כקובר לחברה אחרת בלבנון, עם שר הביטחון הלבנוני, שיבוא ויסתכל בניירות. אחד מהדברים הגדולים של ההסתייגות בתקציב הזה, על התקציב הזה, זה לשים את הכסף של העסקה הזאת בצד בתוך משרד הביטחון ולבקש הצבעה חוזרת על אותה עסקה, כאשר אנחנו יודעים מי היה מעורב, מי חתך קופון ומה קורה פה מבחינה ביטחונית ומבחינה ערכית, כאשר אנשים חותכים קופון על ביטחון מדינת ישראל.